1956 שנים לחורבן בית שני. אנחנו לצערנו, כמו שכולנו יודעים, הבית חרב משום שנאת חינם, אבל אנחנו רואים שעם ישראל, שהוא יוצא ממצרים, הוא יוצא כאיש אחד בלב אחד, כולם ביד אחת, כל 12 שבטי היה, כולם יוצאים ביד אחת, אוהבים אהבת ישראל, ויחן שם ישראל נגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. עכשיו, מגיע משה רבנו מת, יהושע עובר את הירדן, נלחם נגד המלכים, הכל בסדר, כל עם ישראל ביחד. מגיע ספר שופטים, ואז מה אנחנו רואים? פיצול של 12 חלקים, כל שבט לעצמו, מדי פעם חלק מהשבטים משתתפים במלחמה של דבורה, וראובן לא משתתף, ועוד כמה מלחמה של יפתח הגלעדי מול שבט אפרים, וכמובן הסוף הידוע של ספר שופטים, פילגש בגבעה, כל עם ישראל נגד שבט בנימין. אנחנו עוברים הלאה לספר שמואל, מגיע עם ישראל, ממליך את שאול, כל עם ישראל, דוד, שלמה, ופתאום בום, התפצלת המלכות לשתיים, יהודה וישראל, ואז כל הזמן מריבה בין יהודה לישראל, ושני חלקים, מגיע חורבן, מגיע גלות 10 השבטים, חורבן בית ראשון, לאחר מכן, בוא נגיד שבט יהודה חוזר לארץ ישראל בבבל, אחרי 70 שנה של גלות בבל, הוא חוזר לארץ ישראל, ואז מקימים עוד פעם את בית המקדש, כאיש אחד בלב אחד, ואז מגיעים לתקופה החשמונאית, ולפני כן גם יש את המתייוונים, לאחר מכן יש את הצדוקים, יש את הביתוסים, יש את הפרושים, יש את היציאים, וכל אחד והכת שלו, ואז מגיע חורבן בית המקדש, ועם ישראל עוד פעם עובר חורבן, ואז מגיע עוד פעם מרד בר כוכבא, הוא מצליח לאגד את כל עם ישראל, רבי עקיבא אומר שהוא נראה לו שהוא המשיח, בסופו של דבר לא מצליח המרד של בר כוכבא מסיבותיו אשר יהיו, ואז חורבן טוטלי ליישוב היהודי בארץ ישראל. בסדר, כולם מתחילים להתפזר לכל 4 קצוות תבל, אחרי על כמעט, בוא נגיד 1900 שנים, 1800 שנים מאז מרד בר כוכבא, חוזרים לארץ ישראל, חוזרים כאיש אחד בלב אחד, כולם שמחים על הקמת המדינה, כולם מודים לשם יתברך על התשועה שעשה לנו, ואז מה אנחנו קורא לנו? ב-60-70 שנים האחרונות, מתחילים לייצר עוד פעם את הכתות האלה שהיו אי שם בזמן בית שני, שהיה כל כך הרבה בלגן, אלה דתיים לאומיים, ואלה חסידים, ואלה ליטאים, ואלה ספרדים. זה מאוד חשוב לשמור על האינדיבידואל שלך, אבל זה מאוד גרוע שאתה רק דואג לציבור שלך ואתה לא רואה את כל שאר, לא רואה שאתה חלק מדבר שלם. כל עם ישראל הוא דבר שלם, אפילו כתוב על החלבנה, שעריכה רע היא חלק מי"א סממני הקטורת, להגיד לך שגם הרשעים הם חלק מעם ישראל, ולא להוציא אותם מחוץ. עכשיו, למה נקרא שמה חסידה? הגמרא אומרת שהיא עושה חסד רק עם חברותיה, ולמרות שהיא עושה חסד רק עם חברותיה, היא עוף טמא. למה? כי מי שעושה חסד רק עם אחד שהוא חבר שלו, הוא אדם טמא, הוא לא כשר. לכן אנחנו צריכים, ואנחנו רוצים שבית המקדש ייבנה, רוצים לתקן את העוון הזה שכבר לכאורה מתקופת השופטים, יש לנו את הבעיה הזאת. השורש, כנראה שהשורש זה ממחירת יוסף, שהתפצלו כולם כנגד יוסף. אנחנו צריכים להרבות באהבת חינם, כמו שהרב קוק אומר, אם הבית המקדש והעולם אם נחרבנו והעולם נחרב עמנו בשנאת חינם, ישוב ייבנה על ידי אהבת חינם. לכן תמיד, וכמו שהרב קוק גם אמר, מותר להיכשל באהבת חינם מאשר להיכשל בשנאת חינם. תזכור את זה, זה הדרך שלנו, לא לקבול ולשנוא, רק להוסיף אור, להוסיף באהבת חינם, ובזכות זה אנחנו ניגאל. בעזרת השם, שכל אחד יפנים. מאוד כואב לראות את כל הכתות שמסתובבות, אלה בעד ביבי, אלה נגד ביבי, אלה ככה ואלה ככה, ואלה ימניים ואלה שמאלניים, ואלה עושים ככה. ראינו שלפני 2.5 בתשפ"ד, כמעט 3 שנים, שהאויב לא מבחין בין ימני לשמאלני, בין דתי לחילוני, לא אכפת לו כלום. כולנו יהודים, כולנו אחים.
בעזרת השם, ככה נזכה, דרך האחדות, דרך אהבת ישראל. כנראה שזה עדיין לא תוקן לצערנו הרב. הגאולה השלמה בעזרת השם.